אין ספק שמדובר בפעילות משמעותית בזירה מורכבת, פעילות ערכית, וגם בחלוף הזמן שידע כל מחבל ובני משפחתו שאחרי שהוא מבצע פיגוע, גם עבר הרבה זמן מאז הפיגוע, ביתו יארס. אז אין ספק שזה משימה ערכית וחשוב שנעשה אותה בצורה מדויקת, כולל היעדר פגיעה בלא מעורבים. וזה מסר חשוב שאני מבקש לחדד אותו.